תרמי! הבובונים? מה אתם עושים פה? הבוס קורא לך, עכשיו! אבל אני לא יכול, אני בעבודה! הגיטרה שלי! אתה חייב לסדרת טלוויזיה. אני לא יכול, יש מלא אומני ילדים. תאמין בעצמך, יש לך הרבה מה להציע. חוץ מזה, הגיטרה שלך אצלי... אתה לא תעז! יש לך 30 ימים לארגן לי את הכסף לסדרת טלוויזיה. אם לא, אני מוציא את המיתרים שלך מכיוון. בסדר, בסדר, נו, אני אעשה את זה. רק אל תוציא לי את הגיטרה מכיוון. אנשים יקרים, כבר שנים שאני חולם להפיק סדרת טלוויזיה לילדים. בשנה האחרונה אני מפתח יחד עם הבמאי והתסריטאי ערן טובול רעיון מקסים לתוכנית טלוויזיה. תוכנית מוזיקלית, חינוכית ומצחיקה שתעסוק בעולם הרגשות של הילדים ותביא הרבה תכנים חינוכיים, משמעותיים, עם הרבה מוזיקה טובה. אני פונה אליכם שתהיו שותפים שלי למסע הזה ותעזרו לי להפוך את החלום הזה למציאות. אתם מוזמנים לרכוש את אחת מהתשורות כאן למטה, ובעזרתכם ניפגש על מסך הטלוויזיה כבר בחודשים הקרובים. תודה. נו, קופיפי, איך הייתי, בסדר? אני הולך לאכול בננה. אני דרורמי, זה הכל וזה משמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. אני דרורמי, מה שלומכם ומה שלומי. השירים הם בליבכם, תגלו בעצמכם. היי חברים, שלום לכם, זה כל כך כיף לשיר איתכם. ניגונים, תווים צלילים, והשירים מתגלגלים. בכל יום הטבע שר, עושה אותי קומה ושר. מוזיקה של החיים והשירים עולים עולים. אני דרורמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרורמי, מה שלומכם ומה שלומי. השירים הם בליבכם, תגלו בעצמכם. פוקח עיניים בכל יום, שואל איזה שיר השיר היום. רוצה לעוף עם המנגינות, פיתחו את כל החלונות. כי אני דרורמי, זה הכל וזהו שמי. השירים הם עולמי, שר לכם ולעצמי. קוראים לי דרורמי, מה שלומכם ומה שלומי. השירים הם בליבכם, תגלו בעצמכם.